מזג האוויר פנטסטי אחרי סוף השבוע הגשום, אז קיבלנו היום משטח רטוב, אבל לא משטח שיפריע לשחקנים להציג את הכי טוב שהם יכולים. בעיקר כדי לאפשר לסן מנחם ולחזיזה לצאת קדימה, שרי חוזר להרכב, אצילי היום בחוד לצד. בעמדת המגן השמאלי בהופעת בכורה בליגת 1-0, וכאמור דורג'אן בחוד של זיו וארי. מה שבטוח, העברת צמרמורת להרבה מאוד אוהדי ואוהדות כדורגל כרגע. זה נכון, חלק מחיפה וחלק מירושלים. בן אברהם מוציא את ההתמודדות לדרך. עם כדור הקרן, כל שחקני ירושלים בתוך הרחבה, הכדור עולה גבוה! הנה 1-0! שתי דקות מהפתיחה, אבדולאי סק נוגח פנימה ומעלה את מכבי חיפה ל-1-0 וקלה קלות. מצבים הנייחים, כמו שאמרת, מצב נייח נגד מכבי חיפה, קרן זה לא משהו שמומלץ לעשות וזה לא פחות מסוכן מכל דבר אחר. יש שם מעין תרגיל חסימה, אבל מה שבטוח גולדברג עוזר להגיע למצב הזה. תראה כמה שהוא לבד, מדהים. עם נגיחה שהיא יותר חזקה מביתה. לפעמים התרגילים האלה, שהם תרגילים הכי פשוטים שיש, מביאים את השערים הכי קלים, הכי יפים, והפועל ירושלים הייתה צריכה להתכונן לזה הרבה הרבה יותר טוב. 1-0 למכבי חיפה. בדור החוץ, לדין דוד, צריך להשתלט, מוריד לחזיזה. סיבוב נהדר, חזיזה, וגם אוסר לפינה הרחוקה, שם נמצא לו סן מנחם, מוריד לאבו פני, אבו פני בתוך הרחבה. הוא יצטרך לעשות את ההתאמות האישיות שלו. כן, ולצערו היום הוא משחק נגד אחד השחקנים המגוונים בליגה. ראינו את דולב חזיזה בפחות מ-7 דקות. נותן 4 סוגים של כדורים, עומק, קופץ, שטוח. כן, הוא תקע עכשיו. אופי של מסירה, אין שם נבדל. עכשיו דורג'אן לא יכול להגיע לכדור. ומשפטי קצת מסתבך, קצת מאמר. תוך חבל הצלה שמכבי חיפה נתנה לביתר ירושלים. בדש, אגף הימני, מסוכן באזורים הללו. הנה יאו עם כדור הרוחב, יאו שם נפגע. בוא נראה מה היה שם, כדור טוב של בדש, פשוט מועד לא טוב, אני חושב, אין כאן עבירה בכל מקרה. לא, אחרי שהוא שחרר את הכדור, המשך הגלישה של סן מנחם. לא מצליח להבין את ההחלטה הזו של איתן שמואלביץ'. סן מנחם כמובן מקבל צהוב. אני מזכיר לכם עוד דבר אחד חשוב. טוב, שוב התרגיל הזה שאנחנו רואים שוב ושוב שעושה מכבי חיפה. בדש כבש מול אשדוד ומול הפועל תל אביב. האם הוא יכבוש גם מול מכבי חיפה בפנדל? בואו נראה. רבע שעה מהפתיחה, בדש כובש! שוויון אחת! הפועל ירושלים משיגה את שער השוויון מול מכבי חיפה, וברגע הזה ברק בחר עובר לו בראש. לנצל את הנקודות הפחות חזקות במכבי חיפה, במערך של 3 בלמים, תמיד בין הבלם לבין המגן יש את הבעיה, וכשהמגנים במקרה הזה הם דולב חזיזה וסן מנחם שלא מקטיינים בעבודה הגנתית, אז שם נמצאת נקודת התורפה. שוויון אחת, ואנחנו מתחילים לקבל כאן משחק. הנה דין דוד, אצילי עושה את התנועה, עדיין דין דוד מחכה לתנועה הטובה, נותן עכשיו לשרי, למאסטרו. חזיזה באחד על אחד מול רביבו, חזיזה עם ההקפצה לפינה הרחוקה, והכדור של אצילי ברשת! 2-1 למכבי חיפה! שוב הכל מתחיל דרך הרגליים של דולב חזיזה בהגבהה פשוט גאונית. התקפה פשוט מושלמת מבחינת מכבי חיפה, כדור מצד לצד, ההגנה מסתכלת לאן שהכדור הולך, אז דין דוד וסן מנחם, סליחה, מחזיר את הכדור לאמצע, אצילי שומר על המיקום שלו ברחבה ומשם יותר קשה לו להחטיא. מכבי חיפה טובה מאוד במצבים הנייחים, אבל היא טובה גם במשחק השוטף, ואחד השחקנים החשובים ביותר חזר להרכב ולקצב המשחק שלו, וזה דולב חזיזה.
2-1 למכבי חיפה, וחיפה שוב יוצאת למתפרצת משלה. חזיזה מנסה להגיע, וזו עבירה על תולד חזיזה עם כרטיס צהוב. יאו עדיין דואר קדימה וגם עושה אותו. ארבעה שחקנים של הפועל ירושלים ברחבה, וזו עלי מוחמד, הכנסת כדור גדולה עכשיו לאבו פאני, יכול לטווח את השער, ועד אליי יורד מצוין. אבו פאני הייתה מאוד מדויקת, התנועה שלו מאחורי הגב של אדמן. שוב עלי מוחמד, מוצא את שרי, הנה דין דוד, מנסה בעקב, כדור גדול! אבל אבו פאני! לשם כך בעצם בחר העלה את המערך הזה, אמרנו, אפשר להתמודד עם לחץ עם כדורים ארוכים, כמו שהם ניסו לעשות עם פירו ברוב העונה, ואפשר להתמודד עם יותר שחקנים בחלק האחורי שמניעים את הכדור. וגוני נאור עכשיו עם פריצה יפה, ולא שום דבר דומה לזה, בוטקה. דורז'ה נכנס להרחבה, כדור הולך לבדש, בדש יחפש את רגל שמאל, בדש בועט! איזו הצלה גדולה של משבטי! איזה שוב, קודם כל את הביתה של בדש. אפשר לזרום עם זה. אנחנו כל הזמן מבקשים משחקים עם פחות שריקות. בינתיים שרי מקבל צהוב. הנה בדש, נכנס עכשיו, נותן לבוטקה, בוטקה פנוי, בוטקה עם ההקפצה, כדור טוב! והצלה גדולה של משפטי! איזו הצלה מהנגיחה! זהו, שריקת הסיום למחצית הראשונה, אחלה מחצית, תוספת! משהו משתחרר אצלה שהיא משחקת מחוץ לטדי. בן אברהם מוצא את המחצית השנייה לדרך. בדש. אלטמן. עכשיו יכולה גם להגיע בעיטה. הנה הכדור הולך! אווה! אווה! רוי רביבו עם רגל עצמו. זה אמור לשנות קצת המערך של מכבי חיפה, עוד מעט גם תסבירי לנו איך. הנה כדור הקרן והאקבר, והכדור מעל השער, ניסיון לא רע של פיירו. בכלל אפילו לא קרוב, נאור. הנה הצילי מסובב, והכדור בידיים של אדל. בדש הולך למרכז, תן לביטון. בוטקה, הרבה שחקנים של הפועל ירושלים עכשיו ברחבה. הנה טוקי מוריד! לא היה מספיק מדויק. עוד הקבעה לרחבה, והפעם פיירו נוגח מעל המשקוף, פיירו עם בוטקה משמאלו, עדיין טוגי נותן עכשיו לביטון, זו ההזדמנות של בדש בתוך הרחבה, בדש! ועוד הצלה גדולה של משפטי, הוא ראה לאן הכדור הזה הולך, הוא גנב, לקח את הכדור די בקלות. כן, הוא לקח את הכדור כי בדש מסמל מה הוא עושה, אתה יודע, כל ההתקפה לך כל כך מהר ובדש מרשה לעצמו לעצור, ואז הוא עוד פעם מעלה קצב, מנסה ליבות, כדור למרכז השם. פול ירושלים מחפשת את השוויון, בדש עם ההגבהה, כדור עולה, משפטי יוצא ומאגרף, ועכשיו נידם נאבק ונידם מחפש לעשות איזושהי עבירה, אבל מכבי חיפה חולמת, כן, מבצע עבירה, לא ניגש אפילו לה... וגם צהוב. דניאל סונגן חוזר אחרי הרבה מאוד זמן, הקהל חיכה לו, גם ברק בחר חיכה לו. זו עבירה כמובן של אבו פאני. זה
טוב חזיזה בתוך הרחבה, מצליח לעבור חזיזה, עדיין חזיזה, אין מי שיסיים. הספסל בדקות האלה בעיקר מזהירים את השחקנים, בקשים לא לאבד כדורים מיותרים, להיות הרבה יותר אחראים במשחק, מסמנים כל הזמן על השעון אחריות. של פעולה, הנה נידם נותן עכשיו ליאו, יאו ממהר, נותן כדור לתוך הרחבה ושוב משפטי מונע ממכבי חיפה לקום ולהריע לשוער השני גם, או הראשון. גם אם כואב לו הכתף, חייב למחוא לו כפיים, הוא מציל את מכבי חיפה במשחק הזה. ההתקפה של הפועל ירושלים הייתה מעולה בכל חלקי המגרש, גם ההגנה גם הקישור השתתפו. בסופו של דבר החלוץ מגיע למצב, מכבי חיפה נראית שונה כשפירו לא משחק, יותר משוחררת, יותר בנויה על תנועה בחלק הקדמי. שוב הראל שלום, הוא דוהר ברחבה, אף אחד לא מפריע לו, עדיין הראל שלום עם כדור רוחב, הכדור יוצא לקר, יוציא את צ'יבוטה ורוקביצה יעבור שם את אדלי שנוגע בידו, ואם זה כך הוא סיים את הערב, הוא אומר לא נגעתי. אני חושב עם יד ימין, אולי עם יד ימין, בוא נראה. גוני נאור, איזה פעולה של גוני נאור לפיירו, פיירו צריך לבעוט, והצלה גדולה של בצ'ו. פיירו מרוויח פה כדור מן ההפקר, אולי צריך לפרגן בחזרה לרוקביצה. חייב, לא צריך, חייב. אבל שאתה לא כובש כמעט שבעה משחקים. והוא מקבל עכשיו גם עידוד מהקהל הביתי. הנה חזיזה עם ההקבעה, כדור נהדף, וזהו, שריקת הסיום. מכבי חיפה מנצחת בקושי, עם מאמץ גדול, עם הרבה מזל והרבה יכולת של משפטי, את הפועל ירושלים 2-1, שומרת על הפער בצמרת, והיא מוכנה למשחק מול מכבי תל אביב.